רוצים מלחמה מיותרת? שישי לנפש, שנה שמינית. על מנהיגות מסוג אחר. כל מדינה ראויה למנהיגיה, אמרה ברברה טוכמן בספר מצעד האיוולת. הסיפור הראשון על מלך צרפתי חכם. 14 ליולי מתקרב, יום הבסטיליה, הוא החג הלאומי ויום העצמאות הרשמי של צרפת, שבו התרחשה נפילת הבסטיליה ב-1789, אירוע מכונן במהפכה הצרפתית. 300 שנים קודם לכן מלך בצרפת מלך חכם ביותר, לואי ה-11, שכינוי היה מלך הכביש, בעבר כבר עשיתי עליו טוב. מה דעתכם על מנהיג בעל חוכמה, ידע רב, רצון לתרום לעמו, סקרנות, אחריות, צניעות, חריצות, יעילות, הצלחה כלכלית, שוויון, הוא נטול אגו, יודע לדחות סיפוקים, בעל חזון, יודע לפרגן, בוחר מעולה את האנשים שלו, וההופעה החיצונית שלו לא מרשימה. מתאים לכם כמנהיג. אגב, הוא הגדיל את שטחה של צרפת מבלי שאף חייל יאבד טיפה דם. הוא שיפר דרמטית את מצבה הכלכלי והיה דמות נערצת למרות שלא עבר מסך. גבירותיי ורבותיי, קבלו את לואי ה-11, מלך צרפת, בין 1463 ל-1483, ובכינויו מלך הכביש. הקרדיט, הכרתי אותו דרך פרופסור מיכאל הרסגור, זיכרונו לברכה, ואלכסנסקי, ייבדל לחיים ארוכים, שבתוכנית שעה היסטורית בגלי צהל לפני יותר מ-30 שנה, הכירו לנו את הדמות המדהימה. אז אתם מוזמנים לגגל ביוטיוב ולמצוא שעה היסטורית לואי ה-11, 35 דקות מדהימות. הסיפור השני, קרב מופת או קרב גבורה. לאורך מלחמות ישראל היו קרבות רבים. שאול זיו, זיכרונו לברכה, לשעבר מפקד שייטת 13 בין 1971 ל-1974, נטל חלק ונפצע בקרב הגבורה על האי גרין, מבצע בולמוס 6 הוא נקרא, שהיה בין ה-19 ל-20 ביולי 1969. במבצע הזה נהרגו 6 לוחמים מסיירת מטכ"ל ושייטת 13 ורבים נפצעו. רבים גם קיבלו צל"שים על המבצע. אלא ששאול, בהרצאה שלו על הפילוסופיה של הלוחמה הזירה בפני היהלומים שלי לפני הרבה שנים, נהג לספר על קרב אחר דווקא. קרב בשם בולמוס 5, שהתבצע חודש לפני, ב-21 ביוני 1969. היה הקרב הזה על חצי האי רס הדביה. קרב מופת שבו המשימה בוצעה במלואה. אף לוחם שייטת לא נהרג ולא נפצע, אף אחד לא קיבל צל"ש. זה היה מבצע מושלם. איזה מבצע לדעתכם זכה לפרסום? על איזה מבצע נכתב שיר? והסיפור השלישי על אגו או חוכמה. מנהיג טוב למדינתו מטפח צבא חזק שמוכן בכל עת למלחמה. הוא מטפח מפקדים שרוצים להילחם ומאמנים את החיילים שלהם ליום פקודה ברמה הגבוהה ביותר בצורה חכמה וכנגד כל הסיכונים הקיימים. לואי ה-11 עשה את כל זה מנקודת מוצא של חוכמה. הוא אמר, אני מעדיף שמישהו אחר יילחם את המלחמות שלי מאשר הצבא שלי, כי במלחמה אפשר גם להפסיד. וכך לואי ה-11 כבש מחוזות חדשים וצרף אותם לשטחה של צרפת, והשיג את זה כאמור בלי שחיילים צרפתים נלחמים. איך? הוא הפעיל צבאות אחרים בכך ששילם להם ולמפקדים שלהם. מוכר לכם? עם הספר צריך להיות לא רק בעל ספר, אלא אחד שיודע ליישם את מה שכתוב בספר. העניין הוא שהרגש, האמוציות, ההורמונים והלהט גוברים על החוכמה. אנחנו רואים את זה בכביש, שרכב מסכן אותנו, ואז יש שתי אפשרויות. או להגיד לעצמך, מסוכן, אני לא רוצה להיכנס איתו לאימות, ולשמור מנו מרחק, או להיצמד אליו, לצפור לו, להיכנס איתו לאימות. מה סופו של האימות הזה? האם יסתיים לטובתנו? האם נרוויח מזה? האם ניתן לאגו ולאמוציות שלנו להרגיש בסדר עם זה שהתעמתנו איתו? מנהיג חכם יודע לשלוט ככל האפשר באגו, בהורמונים ובתאוות המלחמה של מפקדיו ושל חייליו, בכדי להשיג את מטרותיו בצורה חכמה לטובת עמו. מנהיג טיפש או מנהיג רע ייכנס למלחמות וישית על עמו נזק, הרס וחורבן. ובסך הכל התכוונתי לנפוליאון בפלישתו לרוסיה ב-1812, ולהיטלר ב-1942 גם בפלישתו לרוסיה, ודי לחכימא ברמיזא. מוזמנים שתף, שבת שלום, יובל אלעם, תודה לעורך הטור, אופיר ברף, כל טוב.